ל-41% מהסטארט-אפים יש מספיק כסף לעד 3 חודשי פעילות נוספים בלבד, ובממוצע 4 מתוך כל 10 סטארט-אפים שלא יצליחו לגייס כסף במהלך התקופה הזאת, עלול לקרוס, כך על פי מחקר שהתפרסם רק לפני מספר ימים. ואכן, אי-הוודאות בכל כלכלות העולם משפיעה גם על עולם הסטארט-אפים בישראל. האם דווקא בעת הזאת נוצרו הזדמנויות ליזמים? איך מגייסים הון למרות המצב? ואילו כלים הרשות לחדשנות יכולה להעניק על כך? ועוד הרבה שאלות נענה כאן עם הפאנל המורחב שלנו. איתנו באולפן דוב מורן. לא צריך להציג אותך, דוב. נראה לי שאתה מוכר לכל מי שצופה בנו עכשיו. לצדך אלון ארבץ, יזם ומייסד משותף וסמנכ"ל מוצר באינסייטס. שלום גם לך. שלום. ובאגף הזה נמצאים איתנו סגיד אגן, סמנכ"ל רשות החדשנות ומנהל זירת צמיחה. שלום. ונטלי לוברבוים מנו, שהיא מנהלת הפלטפורמות ושת"פים אסטרטגיים בקרן קומרה. שלום גם לך. עוד מעט תצטרף אלינו בזום גם לימור כהן, דירקטורית HR בחברת ג'ייפרוג, וגם אתם כמובן מוזמנים לשאול אותנו שאלות דרך הזום מהבית, ואנחנו כאן נענה על כל השאלות. תחילה אני רוצה להתחיל איתכם, הפאנל היקר שלנו, סגי. קודם כל, איזושהי תמונת מצב של הנתונים הכלכליים בתחום הזה, עולם הסטארט-אפים בישראל. אז בואו נתחיל מזה שאנחנו בכניסה לתוך משבר, אנחנו יודעים מהמשברים הקודמים, גם מלפני 10 שנים, גם לפני 20 שנה, שבמשברים יש ירידה בהשקעות, מניחים שהירידה במשבר הזה תהיה גם בסדרי גודל של קרוב ל-30% ירידה בהשקעות, כמו שהמשבר הקודם, משבר לפניו. בנוסף, מה שעוד יאפיין את המשבר הזה, זה ירידה משמעותית בהכנסות, יש שם הרבה יותר חברות בישראל שמבוססות על הכנסות, שצומחות, שמגיעות למחירות משמעותיות, והצירה בפעילות הכלכלית תשפיע מאוד חזק. אנחנו מדברים כאן, לא רק כאן, כמובן, כל המדינה מדברת על זה שעסקים קטנים, בינוניים, נפגעים מאוד, העצמאים. הירידה בתחום הזה של הסטארט-אפים היא גם כל כך מודגשת, או שהיא שונה, מדודה יותר ומתונה יותר? היא שונה מכמה מובנים. מובן אחד, מה שנקרא לטובת הסטארט-אפים, זה שהם יותר גמישים. זאת אומרת, היכולת שלהם לשנות תחום פעילות, או להתאים את המוצרים, לעשות מה שנקרא פיבוטים, היא הרבה יותר גבוהה. הם גם הרבה יותר גמישים, היכולת שלהם לשכור עובדים, לשנות תנאים של עובדים, היא הרבה יותר מהירה. מצד שני, הם סובלים מבעיה שממנה גם מתאפשרת הגמישות, שאין להם נכסים קבועים שעומדים במקום, כמו מכונות גדולות שלא יעבדו חצי שנה, ואחרי זה אפשר שוב להפעיל אותם. אם אתה מאבד את החברה ואת האנשים, אחרי חצי שנה אין מה להתניע, הכל נעלם. גם לא נשאר שום דבר, למעשה יתרון שהוא גם חיסרון בהרבה מובנים. דוב, אתה מלווה הרבה מאוד חברות, נקרא לזה חברות שנמצאות בתחילת הדרך. איזה קשיים אתה מזהה בחודשים האחרונים? תראי, בחברות שלנו, רוב החברות הן במצב סביר, כי גייסנו להם כסף בתקופה האחרונה. לא שאנחנו איזה נביאים, צפינו את ה-COVID-19, הייתי שמח להגיד שידענו. אבל השקענו בחברות טובות, ויחסית היה לנו קל לגייס לחברות האלה השקעות המשך. אבל אנחנו רואים את התעשייה הישראלית, תעשיית ההייטק, עם הרבה חברות שהיו בדרך לגייס, ויהיה להם קשה. אנחנו רואים קרנות שלא גייסו כסף, ויהיה להם קשה לגייס, כי קשה לגייס כסף דרך הזום. אנחנו גמרנו גיוס של קרן שנייה בתחילת השנה, לפני ה-COVID-19. לכן אני יושב בעמדה שהיא מאוד טובה לי, כי אני יושב לא כאחד שנזקק לכסף, אבל אחד שכן רואה את הסביבה שלו, בסביבה יש קרנות שמצבם טוב, יש קרנות שמצבם רע. קרן שהתכוונה לגייס, לא תוכל לגייס השנה הזאת, יהיה לה קשה מאוד להשקיע בחברות שלה, שהיא כבר השקיעה קודם. ובחברות חדשות... בטח לא יהיו גיוסים חדשים, אלא אם כן הרעיונות באמת מבריקים, ותהיה לנו איזושהי תעודה משמעותית. אז באמת הרבה, הרבה פחות כסף יזרום לסטארט-אפים בארץ, ופה רשות החדשנות, אני חושב, עושה תהליכים מאוד יפים, שבאים לעזור לחברות, כן להזרים כסף לחברות שזקוקות לכך, וגם לעזור למוסדים, גופים אחרים, להשקיע. אז תכף באמת נדבר על מה הפתרונות, על לפחות מה הכלים שאתם מסייעים לאותם עסקים, חברות שנזקקים להם. נטלי, אני רוצה לשאול אותך, מה לגבי החברות שלכם? איך הן חוות את משבר הקורונה? אז החברות שלנו הן באמת חברות צמיחה. אלון אינסייטס, אחד היזמים בפורטפוליו שלנו.
אז גם שם יחסית המצב בדומה לקרן של דוב יחסית טוב, הן חברות כבר מאוד מבוססות עם עשרות ולפעמים גם מאות עובדים. אז חלקם באמת היום עסוקות, חברות שיותר למשל בתחומי האי-קומרס או תחומים יותר דיגיטליים, אז הן עסוקות בלרוץ קדימה, לעמוד בביקושים הגבוהים שקיימים כרגע. ויש גם חברות שכמובן בתחומים קצת יותר מאתגרים, אז הן מתכונות מבחינת cash runway וככה בונות את עצמן קדימה, אם צריך לעשות שינויים מוצרים ולהתאים את עצמן בעיקר ללקוחות. אפשר למפות את זה לתחומים, למשל תחומים שראו שם שורות הפסדים יותר משמעותיות, הקושי בגיוס יותר משמעותי, ותחומים, תכף נדבר על הזדמנויות אפילו במשבר הזה, אבל תחומים שכן הרוויחו, לפחות לא נפגעו כל כך. אז ככה לא ספציפית בפורטפוליו שלנו, אבל אפשר להגיד שכמובן התחומים שנפגעו זה כל מה שקשור לטראבל טק, לתיירות, למלונאות, למסעדות, והתחומים שאפשר לראות שהן מרוויחות, או שככה מצבם יחסית הוטב בתקופה הזאת, זה כמובן מה שקשור לבריאות מרחוק, בריאות דיגיטלית, בכלל דיגיטליזציה ואוטומציה של תהליכים בתקופה הזאת. אני חושבת שגם בעיתות משבר מחפשים פתרונות שאו יורידו עלויות ללקוחות, או יהפכו אותם לדיגיטליים יותר, תחומי הסייבר, משלוחים, זה מגוון. וזה גם לא יצר כאן, זה לא שכשהקורונה תיגמר, פתאום לא נזדקק לשירותים האלה, אז ברור שזה תחום מתפתח. טוב, יש לנו גם שאלות מהבית כאמור. נמרוד שואל את נטלי, אני עובד בסטארט-אפ בתחום הסייבר, ואני לפני גיוס בפעם השנייה. האם המשבר גם גרם למשקיעים, למשקיעים הזרים, להשקיע פחות? אז משקיעים זרים, אנחנו כן רואים כרגע איזושהי האטה בהשקעות של משקיעים זרים. כנראה כי אין פגישות פרונטליות, ובכל זאת קשה לבצע תהליך השקעה מתחילתו ועד סופו בזום, ללא פגישה. אבל אנחנו כן רואים עדיין השקעות בחברות בוגרות, יש עדיין כסף להשקיע, ובהחלט כן. אוקיי, יש עדיין כסף להשקיע. כן, אגב, בעיניי גם זו תקופה שמאוד מומלץ דווקא לגייס בהשקעה, בהרבה בחינות. לדוגמה, בתקופה הזאת יש קרנות עם הון שרוצות להשקיע, אבל אין הרבה יזמים שהולכים ומבקשים השקעות. למה? כי הם חוששים לעזוב את המקום עבודה עכשיו, כי אם זה לא ילך, מי יודע מה יקרה, או כל מיני שיקולים כאלה. ודווקא התקופה הזאת זה יכול להיות כן הזדמנות, כן לגייס השקעה. משהו שאתה יכול לספר לנו מהניסיון האישי? משהו שמבוסס יותר על שיח שלי עם קרנות ועם יזמים צעירים שפונים אליי להתייעץ הרבה פעמים. ואני רואה שיש הרבה יותר חששות. אני רואה שהמשקיעים אומרים שקשה למצוא יזמים שרוצים את ההשקעה. בטח בתחום שלי, בתחום הסייבר אגב. וכשאני אנסה להבין למה, זה באמת אותם חששות. חשש של, אני לא צריך לגייס השקעה. אם אני לא אצליח, מה יקרה? אני אמצא עבודה חזרה, אני לא אמצא עבודה עוד פעם. מאוד חוששים למקום, והיציבות היא פתאום תופסת מקום מאוד גדול, ויזמות זה ההפך. דוב, זה משהו שאתה מתחבר, אתה מתחבר לדברים האלה של אלון? כן, בהחלט. למרות שאני רואה גם צד הפוך לה, אבל הבעיה הזאת, מה שראינו שלפני משבר הקורונה, זה אולי, במובן מסוים, שטף של יזמים, שלא היו צריכים להגיע לשוק, ולא היו צריכים למהר לעזוב מקומות עבודה, ולהקים סטארט-אפים, אני אקרא לזה קצת הזויים. אוקיי, אז דווקא הקורונה כאן פותרת את הבעיה הזאת במובן מסוים. כן, כן. ההצעה שלי בכלל ליזמים, זה כאילו דוב מורן, אומר כולם, יאללה, תקימו סטארט-אפ. אני אומר, לא, לא, חבר'ה, אל תרוצו להקים סטארט-אפ, תחשבו טוב-טוב, אם יש לכם את הרעיון הנכון, את הצוות המתאים, את השוק הגדול, כן? והקורונה טיפה סידרה את זה. טוב, אז הקורונה סידרה קצת את השוק, אנחנו לא תמיד יודעים להכיר גם בדברים האלה, אבל זה נכון. טוב, רוצים גם לדבר קצת על הכלים. סגי, כי הרשות לחדשנות כן מסייעת בתקופה הזאת. כן, אז אנחנו כחלק מהחבילת סיוע הממשלתית המאוד גדולה למשק, אנחנו קיבלנו קרוב לשני מיליארד שקל. מתוך זה אנחנו מוצאים מיידית חצי מיליארד שקל לתמיכה בחברות, כמו שדיברתם קודם על הראנווי, אז אותם חברות שאין להם מספיק מזומנים לשרוד לשנה, אנחנו, לאותם חברות אנחנו מאפשרים להגיש לנו בקשה ולקבל מענקים שהופכים אחרי זה להלוואות במידה והחברה מצליחה, עם באמת תשובה מהירה, תוך 4 שבועות, ואנחנו משננים... מה השיקולים בעצם? ברור שיש תהליך סינון. אז התהליך סינון, דבר ראשון בודק, זה חברה טובה. זה לפני הכל. זה כסף ציבורי, וכמו שכסף פרטי צריך להיות מושקע בחברות טובות, גם כסף ציבורי צריך להיות מושקע בחברות טובות, ואנחנו משקיעים יחד עם השוק הפרטי, ויחד עם המשקיעים שאנחנו מושכים אותם חזרה או פנימה לתוך החברות. אנחנו רוצים לראות שזה חברות שצברו באמת נכסים. דיברנו קודם על זה שהנכסים בהייטק הם נכסים ש... אם אתה סוגר את החברה לחודש ואחרי זה פותח אותה, הנכס הוא אפס. עובדים נעלמו, אין, הידע הוא לא איזה פטנט. כן. הידע בסוף זה הנוירונים של האנשים והיכול שהם לעבוד ביחד.
ולכן באותן חברות שיש להן נכסים משמעותיים, אנחנו באמת בודקים שחברה טובה עם נכסים משמעותיים, נותנים לה איזושהי דחיפה כדי שתשרוד את השנה, שנה וחצי. תוך כמה זמן מקבלים תשובה? עד 4 שבועות. קיבלת כבר הרבה פניות? כן. ונניח, באחוזים תנסה לחמת לנו מתוך כל הפניות האלה, לכמה באמת מהסטארט-אפים האלה הענקתם סיוע? באחוזים בין 60-70%. ממש לא מעט. זה אחוז גבוה, עשינו עבודה מאוד מעמיקה, והסברנו לחברות בדיוק כמה קשה זה לקבל מאיתנו כסף, ומי כן. שטוב ויודע שהוא טוב, מלכתחילה גם לא תמיד פונים, כן. אני חושב שחברה שצריכה כסף ויש לה באמת נכסים, והיא יודעת מה לעשות עם הכסף, היא יודעת גם להביא אותו במקום נכון. כן. אנחנו בסוף משקיע יחד עם המשקיעים שנמצאים פה, והחברות יודעות ל... אז אם למישהו מכם בבית יש שאלה דווקא בתחום הזה שמופנית לסגי, אתם מוזמנים כמובן לשאול, ובינתיים אנחנו רוצים לצרף אלינו את לימור כהן, דירקטורית HR בחברת JFrog. שלום לימור. אהלן, נעים מאוד. היי, מה שלומך? טוב, אז איתך אנחנו קצת רוצים לדבר על מה שקורה במצבת העובדים, אז יש פיטורים או שדווקא יש גם גיוסים בתקופה הזאת? אז לשמחתי, JFrog היא חברה שנמצאת בצמיחה מאז ומתמיד, וגם התקופה הזו, אנחנו חברה שעובדת עם חברות הגדולות בעולם, גוגל, טסלה, אינסטגרם, ספוטיפיי, ולכן גם מבחינה עסקית, לשמחתנו המשכנו לצמוח גם במציאות החדשה שנוצרה. משפט וחצי קצת עלינו, אז אנחנו סטארט-אפ ישראלי שמונה כ-600 איש, פועלים 10 סייטים שונים בעולם, כשמתוכם 2 סייטים פה בישראל, בתל אביב ובנתניה. אנחנו חיים בעולם שמושתת על עדכוני תוכנה, החל מאפליקציות בטלפון הנייד שלנו, פייסבוק, וואטסאפ, יוטיוב, חלה בטלוויזיה שאנחנו צורכים, אם זה נטפליקס, בסופר, ברכב חשמלי, ובעצם החזון שלנו כחברה הוא לייצר ליקוויד סופטוור. מה זה אומר בעברית? Okay. אנחנו בעצם פותחים את הכאב שכולנו חווים בעדכוני תוכנה, ובאמצעות הטכנולוגיה שלנו אנחנו מאפשרים עדכונים אוטומטיים במהירות ובאיכות מרביים. ולכן הביקוש לעדכוני תוכנה גם בתקופה הזו יש פה צורך כמובן, ולעיתים במקומות מסיומים אף הוא עלה. לקוחות כמו סלק או זום לצורך העניין הם ברשימת הלקוחות שלנו, שבעצם המוצרים שלהם מושתתים על הפלטפורמה והטכנולוגיות שלנו. אוקיי, איזה סוג עובדים אתם מחפשים, לימור? אז אנחנו חברה טכנולוגית, יש לנו קשת מאוד רחבה של תפקידים, מכירות, אנשי פיתוח, ראשי צוותים, מפתחי, מהנדסי דאב-אופס, מנהלי מוצר, כמעט בכל אחד מהתחומים הטכנולוגיים. עד סוף השנה אנחנו צפויים לגייס כ-120 עובדים בכל הסייטים שלנו בעולם, מתוכם עשרות בישראל. אוקיי, יש לנו גם שאלה אלייך מהבית שמגיעה מדנית, שיותר נכון מבקשת, אשמח לקבל טיפים למציאת עבודה בתקופה כזאת, כשיש היצע כל כך גבוה של מבקשי עבודה, אז מה הטיפים שלך? אז ככה, אז קודם כל אני חושבת שכמו בכל תקופה, גם היום התקופה הזו, למרות שהשוק משתנה, הקרב על הטלנטים הוא לא פשוט, ואני חושבת שהדבר הכי חשוב הוא באמת לייצר את הייחודיות, את המשהו היוניקי שאתה יכול להביא איתך. כל האמצעים הם קשרים, אנחנו מאוד מאמינים בנטוורקינג, קמפיינים של חבר מביא חבר, פנייה ישירה למנהל מגייס, למעסיקים, בכל אחת מהרשתות החברתיות שמותאמות לזה, כדוגמת לינקדאין, ובהיבט הזה אני חושבת שככל שתחשוב מחוץ לקופסה, זה יכול לעבוד לך. קיבלנו בשבוע שעבר סרטון של מועמד שרצה להגיש מועמדות לאחת ממשרות המחירות שלנו, שלח סרטון קצר עם נתונים, אינטרו קצר על עצמו, זה עבד בצורה נהדרת, ולמרות שעל הנייר קורות החיים לא באמת ענו על הדרישות, כמובן שזה מועמד שהרגשנו צורך ליצור איתו קשר ולהתחיל איתו בתהליך. אוקיי, לימור. גייסו אותו לשיווק, בסדר, רוצה עבודה כתחנה. אוקיי, טוב, אבל מצא עבודה, לימור, תודה רבה. תודה רבה על דברים האלה. טוב, בואו נדבר קצת על מה שקורה בתוך עסקים בזמן הזה, וזה רלוונטי לא רק לסטארט-אפים. קיצוץ עלויות, איפה אפשר בעצם לחתוך בבשר החי כדי שלא, הגוף לא ימות, מה שנקרא, אלון? איפה כן. מקצצים בהוצאות, בעלויות? אז האמת שההתחלה היא יחסית פשוטה. ההתחלה זה קודם כל מקצצים בכל מה שקשור לטיסות, לנסיעות, למלונות. קל כי אין. זה דברים שבאמת קל שאין. ואחרי זה ממשיכים בדרך כלל למרקטינג, אזורים האלה. אז לדוגמה, אנחנו קיצצנו הרבה בכנסים, שכבר אין צורך, כן, הרבה מהתקציב. קיצצו לכם, לא קיצצתם. כן, הרבה מהתקציב לדיגיטל.
כן. זהו, מפה זה כבר עניין של מדיניות, ואיך אתה מתכנן להתמודד עם כל הסיפור איך הזה. בונים, אבל אני לא אקרא לזה קמפיין, אבל איך בונים אסטרטגיה בתקציבי מרקטינג נמוכים? אז זו שאלה מצוינת. אנחנו בעצם העברנו את כל ההשקעה שלנו לדיגיטל, כן? והאמת שבצורה, זה היה מאוד מעניין, כי זה הוציא מאיתנו המון רעיונות יצירתיים של מרקטינג. לדוגמה, זיהינו שיש טרנד של סיסמאות של זום שדולפות בדאק ומתפרסמות על כל אחת מיני חברות בעולם. אמרנו, וואלה, יש פה הזדמנות לשתף עם חברות, דלף לכם, אנחנו משתפים אתכם, שתדעו להגן על העובדים שלכם. וזה יצרנו כל מיני הזדמנויות, גם עם לקוחות פוטנציאליים כדרך אגב. אז באים הרבה פתרונות יצירתיים, באינו גם מוצר שהוא חינמי ללקוחות בתקופה הזאת, אז ככה כמשהו מאיתנו לקהילה בתקופה הזאת, וזה גם מייצר על הדרך כל מיני הזדמנויות. אני אשאל את שניכם, גם דוב וגם נטלי, בעולם כזה שאנשים, והתחלנו לדבר על זה עכשיו, רגילים לטוס, לקום בבוקר, לעלות על מטוס, לחזור באותו יום, יום למחרת, לטוס למקום אחר, וכל זה כמובן קשור לעסק, אפשר בכלל להתנהל בעולם של זום? ברור, עולם נפלא, מה קרה לכם? איך עושים את זה, אבל? זאת אומרת, אנשים שהיו רגילים... קבים בלשון מעורר, ועובדים מהבית, ועובדים בעבודה, ואנחנו חזרנו לעבודה, כן? והכל טוב יפה, אבל חייב להתייחס למה שאמר אלון. כן. על השאלה ש... אני יכול? בטח, ודאי. סטפק. אני חושב שדווקא בתקופה הזאת, הדבר הנכון, זה לגייס עובדים. זאת אומרת, החשיבה אולי זה, איפה מקצצים? יש חברות שצריכות לקצץ. אגב, מי שצריך לקצץ? שלא יקטץ בסמיצ'ים לארוחת בוקר וב3% מהעובדים שלו, אלא אם הוא צריך קצץ, שיעשה חריש עמוק, שיקצץ 30%, שיצמצם כמו שצריך, שיעשה פיבוט, שיהיה כיוון אחר, מה שנדרש. אם הוא לא צריך קצץ, כי זו חברה בריאה וטובה, ויש לה שוק, ויש לה לאן לגדול, זה הזמן הנכון לגדול, לגייס עובדים, להרחיב פעילות. לעשות, להעביר לדיגיטל, להעביר השקעות נוספות למרקטינג ולהשתולל, כן? זאת אומרת, לא תפחד, זה, תעשו את הדבר הנכון, זה המסר שצריך להיות, לא, כולם צריכים לצמצם? לא. אוקיי, יש לנו שאלה מהבית, יובל שואל את דוב, אמרת פעם שהקמת סטארט-אפ הוא מסע מפרך, האם אתגר הקורונה הפך את זה למפרך יותר? התשובה היא, ועודך. שאלות שהתשובה עליהן היא כן. זה לא הפך את זה ליותר קל, הפך את זה יותר קשה, כי כמובן יותר קשה לגייס, כי אפשר לנסוע לחוץ לארץ, זה משפיע, כי השוק השתנה, כי הדברים הרבה יותר דינמי, כי יש המון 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 אי-וודאות. אנחנו לא יודעים איך ייראה העולם הזה, מלא בעוד 5 שנים, אבל גם לא יודעים איך זה יראה בעוד 2 שנים, ולא בטוח שאנחנו יודעים איך הוא יראה בעוד 2 או 3 שבועות. התברר שלא, התברר שלא. טוב, נטלי, התחלנו לדבר קודם על הסיפור הזה של הטיסות, אבל זה חלק מדבר יותר גדול. כל הבנייה, הצמיחה של ארגונים בעצם השתנתה כליל עכשיו. איך מתמודדים עם זה? גם הפן של הטיסות וגם בכלל, השינויים המבניים, מה שנקרא. אז אני חושבת שלפחות באמת אצלנו החברות הן בוגרות כבר ומבוססות, ואנחנו רואים הרבה חברות שהן צריכות עכשיו, באמת בהמשך למה שדוב אמר, לרוץ קדימה. יכול להיות שאנחנו נראה בהמשך חברות שיחליטו להקים את מערכי ה-Sales and Marketing שלהם בישראל. יכול להיות שזו מגמה שנתחיל לראות. אולי באמת יעבירו את המחירות שלהם יותר לאונליין, אבל זה מגמות שלדעתי עוד נראה בהמשך, וכרגע החברות עסוקות... אגב, אתם מקבלים פניות של חברות? איפה אנחנו חותכים בהוצאות? אז כמובן חברי הדירקטוריון שיושבים בחברות, במיוחד בתחילת המשבר, היו בקשר רציף עם המנכ"לים, עם היזמים, כל הזמן. לראות איפה אפשר באמת לחתוך, אבל שוב, איפה שצריך, לא בכל החברות... לגמרי. טוב, בואו נדבר על עוד פן בכל הדבר הזה, שנוגע גם לענף הסטארט-אפים, עבודה מהבית. זה פתאום נהיה עניין יותר מרכזי, מה שחשבנו שיהיה תהליך הדרגתי, פתאום קרה בבום, אלון, איך זה... התנסיתם בזה? אז לא התנסינו בזה לפני כן, האמת שהקורונה הזו הייתה הזדמנות בשבילנו באמת לבחון את האופציה של עבודה מהבית. האמת שבאופן מפתיע או שלא מפתיע, הפרודקטיביות עלתה משמעותית. זאת אומרת, אנחנו ממש מודדים את זה בכל הצוותים, וממש כמעט בכל צוות, הפרואקטיביות עולה בצורה משמעותית, וזה גם גורם לנו לחשוב, ובעצם לערער על כל ההנחות יסוד שלנו, ואנחנו באמת שוקלים ברצינות להשאיר איזשהו נדבך מסוים של עבודה מהבית, גם בטווח הארוך, גם אחרי שהקורונה תעבור. אוקיי, טוב, סגי, אני רוצה לדבר איתך עוד קצת על הכלים שאתם מסייעים. אז בעצם יש את אותו מענק, יש גם ליווי, יש גם ייעוץ שאתם מספקים? אנחנו בעיקר נותנים כסף ובסכומים משמעותיים, אנחנו נותנים את המענקים האלה שדיברתי עליהם מקודם, זה עד 2 מיליון דולר
שוב, זה מענק שהוא בעצם הלוואה מותנית, אם חברה מגיעה למחירות. אגב, באיזה תחומים אתה רואה שמרבית הפניות מגיעות אליכם? מגוון, במגוון רחב של תחומים. יש תחומים כמו שדיברנו קודם, שהקורונה פגעה בצורה הרבה יותר לא פרופורציונלית. זאת אומרת, אם מסתכלים על דיברתם על תחומי הבריאות הדיגיטלית, אבל אם מסתכלים בצורה רחבה על תחומי הבריאות, יש בעיה היום, אתה צריך ללכת למכור, אתה לא יכול להגיע לבית חולים, יש דברים שהם פיזיים, אתה צריך להראות לרופא, אתה צריך להגיע לניסויים של המערכת שלך. אין ניסויים קליניים, סגורים בחלק מהמקומות להתראות עוד חצי שנה. זאת אומרת, חצי שנה של הולד, אז יש הרבה חברות שפתאום נפל עליהם הקורונה ונוצר להם איזשהו פער מאוד מאוד גדול. שזה מעבר לגיוסים, הם פשוט לא יכולות להגיע לעניין שישמו מתכנסות. פיזית, חברות שמייצרות ויש להם עיכובים בלקבל סמפלס, בלקבל דגמים שהן צריכות לייצר אצל קבלני משנה. חלק מהדברים האלה כבר התחילו להסתדר עם השחרורים מהסגר, אבל בתי חולים הם עדיין בחזית. לא כולם חזרו לניסויים קליניים של שגרה, ובעולם הבריאות כולנו מסתכלים עליו בתור, תכף אולי נדבר על זה, בתור אחד המקומות הכי מעניינים שנפתחו ויפתחו, אבל זה עולם מאוד מאוד מורכב. תודה, בוא ניכנס לזה כבר עכשיו, לגבי כן עוד מילה, ואז ניכנס לעולם ההזדמנויות. עוד מילה, יש הרבה דברים אגב שלפני הקורונה היה נהוג לעשות פנים אל פנים, ועכשיו דווקא בגלל שזה נכפה אלינו מלמעלה, פתאום אנשים יכולים לעשות את זה ברימוט. לדוגמה, עסקה של מאות אלפי דולרים, זה משהו שהיה מאוד מאוד נהוג ומקובל, פגישה, פנים אל פנים, לחוץ את היד, להסתכל על אדם בעיניים. והיום בגלל זה נכפה עלינו מלמעלה, וחברות חייבות לסגור עסקאות, לומדים לעשות את זה גם ברימוט. אוקיי, לומדים לעשות את זה גם ברימוט, וזה חשוב, אבל לא תמיד אפשרי. בואו נדבר באמת על עולם ההזדמנויות, כי כמובן עולם הבריאות פתח הרבה מאוד הזדמנויות, ואנחנו כל הזמן, יש את הקלישה הזאת שאומרת שבכל משבר יש את הפתח גם להזדמנויות וגם לרווחים. אז התחלת לדבר על תחום הבריאות. כן, אז תחום הבריאות מצד אחד הוא מאתגר לחברות שנמצאות בתוכו, כי זה תחום מאוד מורכב, זה תחום שאתה צריך להבין למי אתה מוכר, מי שאתה מוכר לו זה לא מי שמשתמש, זה לא מי שמשלם. יש לך הרבה יותר רגולציה, אתה לא בונה איזושהי אפליקציה ומוכר, אתה עומד תחת תנאים ומגבלות מאוד מורכבים של תחום הבריאות. אז מצד אחד יש את המורכבות הזאת עם כל העיכובים שנוצרו בה, מצד שני, התחום הזה גם עבר תוך כדי הקורונה שינויים מאוד מאוד גדולים. רופאים שלא הסכימו לפתוח אפליקציה, היום כבר עובדים בזום. וגם הוא בפוקוס מאוד, מאוד גדול ימשיך להיות, כי מבינים את האימפקט שלו על הכלכלה. דוב, כמי שמכיר את הנושא הזה מכל הכיוונים, מכל הצדדים, המון סיכון ויזמות, מה ההזדמנות שאתה מוצא במשבר הזה? אין ספק שכל נושא הבריאות, כמו שנאמר כבר, הולך להתפתח בצורה מטורפת. הנושא של רימוט מוניטורינג, סנסורים חכמים, כל נושא של תרופות חכמות, תרופות פרייבט או פרסונל מדיסין, שהוא נושא שכאילו לא היה קיים קודם. אז אני מעריך שהעולם מתפתח עכשיו הרבה יותר בנושאים האלה, פחות על חשבון באמת הסופט טכנולוגי, מה שאפשר להגדיר, את התעשייה של Airbnb ואובר, שפעם היו הענקים והחברות המרתקות והמעניינות. אני שמח שזה קורה, אני חושב שזה צריך לקרות, אני חושב שהעולם הזה, יש בו כל כך הרבה מה לעשות בתחומי הבריאות. אנחנו חיים בעולם שבו הבריאות זה תולדה של דברים שחשבו עליהם לפני למעלה מ-100 שנה. הם עדיין פועלים עם בתי החולים שבהם מתים בישראל כל יום. כ-15 אנשים, זה לא מדברים, מזיהומים. כן, בסך הכל 5,000 בשנה, זה סכום אסטרונומי כשמתייחסים לזה ככה. ולא מתייחסים לזה. והנה באה הקורונה, ופתאום, אופס, מסתכלים פתאום על מה קורה בבתי החולים. אני מקווה שזה גם לא ייעלם ויעבור, אלא יהיה פה איזה פוש רציני בנושא הזה. אני חושב שזה כאן כדי להישאר לא רק הקורונה, אלא גם היזמויות האלה. טוב, תכף נשאל גם אתכם, נטלי ואלון, לגבי ההזדמנות שאתם מוצאים, אבל עכשיו שאלה מהבית לסגי. עידו שואל, האם סטארט-אפ שעדיין לא גייס כסף, גם יכול ליהנות מאותן הלוואות שדיברת עליהן? אז א', רשות החדשנות פתוחה. זאת אומרת, קיבלנו תקציב, כל הפעילות של הרשות שנמצאות לאורך כל השנים פעילות, סטארט-אפ שעדיין לא גייס כסף, יש לנו את המסלולים הרגילים שלנו, הוא יכול לבוא ולקבל בדיוק את אותו דבר. שאלה אם זה לא אחד מאותם אלמנטים בסינון שהם יותר משמעותיים. לא, לא. המסלולים הרגילים שלנו, שבהם אנחנו תומכים בתעשיית ההייטק, בכל השלבים, פעילים כמו בכל שנה, יש לנו תקציב, השנה התקציב שלנו גדל, הוא עבר, אני חושב, C של
של עשור או שניים השנה. אז מהבחינה הזאת, אנחנו ממשיכים לתמוך בכל התעשייה. יש מי לדבר, מה שנקרא, גם אם לא גייסתם כסף. טוב, יש לנו עוד שאלה מהבית, הפעם לאלון, ואסף שואל, הוא יזם ובעל חברה בתחום ה-HR, איך מייצרים עניין ויחסי ציבור כשאין אירועי סייבר וכנסים, ושוב, דיברנו על אלמנט הטיסות, אבל גם אלמנט הכנסים הוא מאוד מאוד קריטי. כן, אז כן, זה באמת מאוד משמעותי, והתשובה היא שזה קודם כל דורש הרבה יצירתיות וחשיבה מחוץ לקופסה. הבאתי פה דוגמה אחת על באמת מהתחום שלנו, לבוא ולמנף את המתקפות שיש בתקופה, מתקפות הסייבר דווקא, שקורות פה, ולבוא ולציע ללקוחות כל מיני שירותים חינמים, לדוגמה, שעד היום לא היינו פתוחים לדבר כזה, או לחילופין, לשתף אותם בכל מיני מודיעין על מתקפות שאנחנו מוצאים. אז זה באמת כאילו בעולמות שלנו. אני חושב שגם ללקוחות יש הרבה הרבה יותר תיאבון לייעל את העבודה שלהם, כי הם צריכים לחסוך בתקציבים. ויש פה הזדמנות לבוא לארגונים, להגיד להם, היום יש לכם מוצר X, אני מתחרה, בואו, אני אביא לכם חבילה הרבה יותר אטרקטיבית מבחינת תחולות, מבחינת עלויות, ולהם יהיה הרבה יותר תיאבון להחליף, כי הם רוצים להתייעל, כי התקציבים מוגבלים. טוב, בהמשך לשאלה הזאת ששאלו את אלון, אבל אני רוצה לשאול גם אותך, מהניסיון שלך, איך מעוררים את אותו עניין כשאנשים רגילים להגיע לאותם כנסים ושם לשווק את מרכולתם? אז כנסים, אני חושב שזה אחלה דבר, כי צריך לפגוש אנשים פייס טו פייס. אין מה לעשות. עם כל העבודה בבית, גם אצלנו בקרן, אגב, אנחנו רואים אנשים פייס טו פייס היום, הם לא ייעלמו בעולם, אבל יש המוני דרכים אחרות להגיע ללקוחות. כל העולם הדיגיטלי, זה ברור מאליו. וצריך פה להיות יזמים בחשיבה, ביצירתיים. כן, ואם הגעתם לתחום הזה מלכתחילה, זה אמור להיות אצלכם, כן? לא הגעתם לפה כי אתם רגילים ללכת ככה. תמציאו, תחשבו, תזמו, תהיו אחרים. ואם אתם לא מתאימים לעולם הזה, אז אל תהיו שם, לא? אנחנו אומרים את זה אגב בכל עסק, לא רק סטארט-אפים, גם אם אתם מקבלים עסק מסעדה וכו'. גם מה שקשה לכם, קשה לכולם. ופעם אם ישבת בניו יורק, היית יותר קרוב לבוסטון. היום אתה כבר לא יותר קרוב לבוסטון. טוב, זה לגמרי נכון. טוב, הגענו לשלב השאלה הזה, ואנחנו כבר שאלנו למעשה שניים מכם את השאלה הזאת, גם אותך, דוב, וגם אותך, סגי, ואנחנו רוצים לצרף אלינו שוב את לימור, כדי לתת לה הזדמנות לענות על השאלה הזאת. אז שוב שלום לימור. טוב, אז דיברנו על המצוקות והקשיים, ואנחנו רוצים קצת לדבר באמת על ההזדמנויות שהביאה את מגפת הקורונה, הדברים הקצת חיוביים, נקרא לזה ככה. אז איזה הזדמנות את מזהה? אז קודם כל, אז כמו שציינתי קודם, גם אצלנו היו אדפטציות כאלה ואחרות לימי הקורונה ולתקופה שבעצם הכתיבה לנו מציאות שהיא קצת אחרת. המשכנו לגייס בתקופה הזו, הצטרפו אלינו לחברה עובדים שלמעשה לא ביקרו אצלנו במשרדים, בקשו גם את הצוות וגם את המנהלים, הכל בעצם נעשה ברימוט, והצטרפו אלינו בתקופה הזו. זה משהו שפיצר וייעל את תהליך הגיוס, אבל כמובן הוסיף לו איזשהו אפקט הרבה יותר מאתגר, שצריך מאיתנו להיות הרבה יותר גמישים, יצירתיים ולחשוב מחוץ לקופסה. דובר קודם על נושא הכנסים, אז בעצם אחת לשנה מתקיים אצלנו, אנחנו עורכים כנס בינלאומי שנערך בקליפורניה בהשתתפות מאות לקוחות משתמשים ומובילי דעה בעולמות הדאב-אופס, שזה בעצם הדומיין שלנו, והשנה בשל המצב לא יכולנו לקיים אותו בקונסטלציה הקיימת, נאלצנו לחשב מסלול מחדש, והחלטנו להעביר אותו למתכונת וירטואלית. מדובר על כנס של למעלה מ-3,000 משתתפים. היום אני יכולה לציין שזו באמת הייתה, שקיבלנו פידבקים מצוינים, וחשובה לא פחות, העובדה שבחרנו בעצם לתרום את כל ההכנסות שהתקבלו מהכנס עבור המאבק לקורונה. אוקיי, אז זה עוד היבט חיובי בסיפור הזה. תודה רבה לימור שהצטרפת אלינו. ונטלי, אני רוצה לשאול גם אותך, גם הבתים חיוביים וגם איזושהי הזדמנות שאת זית. אז אני יכולה להגיד שאנחנו שומעים הרבה מהחברות שלנו שדווקא עכשיו בכירים בהרבה מהחברות הם פתאום יותר פנויים לדבר ברמת לקוחות. אם קודם היה מאוד מאוד קשה להשיג זום או פגישה עם מישהו מאוד בכיר, היום יש פניות דווקא גבוהה יותר, אז איזושהי הזדמנות. וכמובן חלק מהסקטורים היום פורחים ויכולים לעשות אדפטציות ושינויים לאור התקופה. הסתגלויות חשובות. אפשר? בטח. אני חושב שכל משבר זה באמת אופורטיוניטי של לחשוב מחוץ למסגרת. אנחנו כולנו הולכים בתלם, כולנו מנסים פה, שיווק שם,
וזה כאילו המסלול והאסטרטגיה כזאת, וגם אם חשבנו שאנחנו יצירתיים. אנחנו הולכים בטלם. אפילו היזמים בינינו. בדיוק כך. כולנו הולכים בטלם. ומשבר כזה, כל משבר, זה אופורטיוניטי לעשות חשיבה מחוץ למסגרת, מה לאן הולכים, מה רוצים, מה בחיים שלנו, מה בעבודה שלנו, מה היינו רוצים לעשות, כן? מה אפשר לעשות שלא עשינו קודם. ואני פונה פה לקריאה לכל אחד ממי שמקשיב לנו, שיעשה עצירה עם הקורונה הזה, ויחשוב טוב טוב לאן הוא רוצה להגיע, איך הוא רוצה להגיע, מה הוא רוצה לעשות, להביא טוב לעולם. דברים מאוד מאוד חשובים, אמיתיים, לדעתי לא רק בתחום הזה של עולם היזמות, לא? גם בחיים האישיים אפילו של כל אחד ואחד, אלון? אז אני כל מיני מסכים עם דוב, יש המון הזדמנויות. אגב, דיברנו על חלקם מבחינת ההתייעלות של עבודה מהבית מול העבודה מהמשרד, וגם מבחינת מחירות, שאתה יכול לעשות מחירות פשוט ברימוט, אז לעל את כל מערך המחירות והשיווק זה משהו מאוד משמעותי. אני חושב שיש פה גם זווית ישראלית לסיפור הזה, כי באמת אני חושב באופן מסורתי, השוק של חברות סטארט-אפ הוא השוק האמריקאי. ובאמת, באופן אינרנטי, לקוחות שהן ממוקמות בארצות הברית מלכתחילה, יש איזשהו יתרון על פני חברה שמוקמת בישראל. דווקא המעבר הזה לרימוט, שיווק מרחוק, מחירות מרחוק, כל הסיפור הזה שהוא גם נכפל על לקוחות והם גם נכנסים לזה, בעצם הוא מוריד את היתרון האינרנטי שיש לחברות שנמצאות שם on the ground מלכתחילה. יש פה זווית ישראלית, אני חושב, אולי עוד איזושהי הזדמנות ומקפצה דווקא לשוק הישראלי. לגמרי, כי אם אין כנס בישראל, אין גם כנס שם, לא? לגמרי. אז נגיד, לסיום עוד איזשהו היבט חיובי, אנשים צמאים למשהו אופטימי, או הזדמנות, מה שתבחר. משבר זה באמת הזדמנות, אז אני חושב שהעולם שהוא יותר דיגיטלי, זה עולם באמת שמקבל בוסט מאוד גדול. נכון שיותר קל במקומות שמוכרים ל-B2C, וב-B2B יותר קשה, אבל זה קשה גם ללקוחות, ובסוף הם יעשו את השינוי, ואז, כמו שדיברנו מקודם, היתרון הגיאוגרפי ירד, הוא כבר ירד בשנים האחרונות. אחת הסיבות שבישראל קמות חברות ענק, כמו וויקס, שאפשר לעשות שיווק מתל אביב ביום שאתה עובד בדיגיטלי. אז זה מקום אחד. אני חושב שבתחום של הבריאות, מה שאולי הקורונה העלתה את זה לכולם יותר על הרדאר, אבל זה תחום שגם בשנים האחרונות התחיל להיות מועט בצורה מאוד משמעותית. אנחנו למשל בשלוש שנים האחרונות פתחנו תוכנית שאנחנו תומכים בסטארט-אפים שעובדים עם ארגוני בריאות. כבר עברנו שם היקפי פרויקטים של מעל רבע מיליארד שקל. אז קורה משהו בארגוני הבריאות, קורה משהו בצד הרפואי שהם צמאים לחדשנות, ודווקא הקורונה הזאת תיתן רוח גבית מאוד חזקה, ואני חושב שצריך כסטארט-אפיסט לא להתבייש וללכת לנסות לבדוק את הרעיונות שלך עם השטח, בטח שהיום בזום זה יותר קל גם, ולהביא דברים רעננים וחדשים. אז להביא דברים רעננים, לא להישאר בתלם, להיות אמיצים, לא? כל הדברים האלה ועוד. רבותיי וגבירתי, תודה רבה לך, תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, ונתראה בפעם הבאה.